זה הכל התחיל כאשר ינינה קודליק, פסנתרנית מעולה, מתגוררת באשדוד, שהיא גם מנהלת הקונסרבטוריון באשדוד, קמה בוקר אחד ואמרה, למה שלא נקיים באשדוד תחרות לפסנתרנים צעירים? זהו. מאז ועד היום כבר היו 9 תחרויות, ובשנה הבאה, אם ירצה השם, התחרות העשירית. המשתתפים הפעם באינטרמצו הנוכחי שלנו הם כולם הזוכים. ילדים קטנים, ילדים וילדות שזכו בפרסים הראשונים. שלום ליזה, שלום קטיה. שלום אריק. ליזה, את הולכת לנגן לנו יצירה של מושקובסקי ששמה ניצוצות, אתינסל בצרפתית. ניצוצות של מה? נראה לי זה סוג של כמו... ביום העצמאות כשיש זיקוקים, איזה צבעוני, פורח, יפה כזה. את צודקת, אני גם מרגיש כאן ממש יום העצמאות, זיקוקים דינו, פשט, פשט, פשט. כן. איך מתרגמים את הניצוצות הללו לפסנתר? מה יש? יש סוג של, זה לא תווים קצרים, זה תווים כאילו שמשהו קטן מתפוצץ כזה. כן, פצפוצים כאלה קטנטנים. את יודעת איך זה בזיקוקים? יש כאלה קטנטנים כמו פיסטוקים כאלה, ואז יש גם כאלה כמו ממטרות וכמו מפלי צליל. איזה צבעים את רואה? צבעי קשת, כל מיני צבעים, צבעונים. אדום יש? כן. ואז את לוקחת יותר פדל וזה נהיה כזה גדול? יכול להיות. היצירה הזאת היא לא בדיוק יצירה איטית, היא די ממזרית כזאת, לא? כן. רצים, רצים, רצים? כן, יש איזה חלקים שיש שם קצת יותר איטי, ואז שוב פעם. ועד כמה שאני זוכר, אז זה הכל ככה יד רודפת יד ו... כן, יש גם מקומות כאלה. יצירה כזאת שכולה אקרובטיקה קטנטנה, אבל המון המון דמיון. ככל שיש זיקוקים שונים בצבעים שונים, ככה יש פיגורות שונות על הפסנתר. כן. אז אנחנו נשמח מאוד שתנגני לנו את היצירה המקסימה הזאת של מושקובסקי. תודה. הרבה הרבה תודה לליזה על הזיקוקים המקסימים והמרשימים, ואנחנו עוברים לקטיה. שלום קטיה. שלום. מה את הולכת לנגן לנו? החתול והעכבר. של מי? קופלנד. חתול והעכבר, זיקוקים טוב, אני יכול להבין זה, פשט, פשט, פשט. אבל מה החתול והעכבר עושים על המקלדת? רודפים אחד אחרי השני. בטח רודפים אחד אחרי השני. אני חושב תמיד על איזה מיקי מאוס. תתארי לנו מה קורה שם. הם
החתול מנסה לאכול את הערבר, והערבר כל הזמן בורח. לאן הוא בורח? לחורים שיש בקירות. בטח. הוא נכנס לחורים כאלה קטנים, שהחתול יכול להיכנס? לא. לא יכול. אז מה עושה החתול? יושב על יד החור ועושה ככה, וזה הכל ביצירה, ואז מה עושה העכבר? הוא מתגרה בו. אוקיי, קטיה. אז אנחנו הולכים לשמוע את הקטע המקסים של קופלן, שהוא היה אגב מלחין יהודי, השם הקודם שלו היה קפלן, ושהמשפחה בעל האמריקה הם הפכו לקופלנט. קטע מקסים, החתול והעכבר. הרבה תודה לקטיה על החתול ועל העכבר. ליזם, מה הולך להיות עכשיו? אנחנו ננגן בארבע ידיים טרנטלה ומעוף הדבורה. תגידי לי, ארבע ידיים, מי עובד איתכם בארבע ידיים? המורה שלנו. מי זאת המורה שלכם? אמא שלנו. אמא היא המורה? כן. זה מזמין צרות. כן, לפעמים. אבל לא הרבה.
אם אנחנו רבות, אז זה רק ביני ולבין קטיה. אוקיי, אוקיי, אבל אין כזה מצב שאתם מנגנות ואימא שומעת מהמטבח, וזה בכלל לא השיעור. אבל היא שומעת בחצי אוזן, ואז מה קורה? אומרת את הטעויות, כדי שנוכל לתקן אותם. אז רגע, אז יש לכם שיעור פסנתר כל היום, 24 שעות ביממה. לא כל כך. יש שיעור רשמי גם? לפעמים, כאילו. אם צריך משהו לעבוד, משהו בכוונה, אז כן. אז אנחנו הולכים לשמוע עכשיו את הטרנטלה ואת מעוף הדבורה. מעוף הדבורה כידוע של רימסקי קורסקוב, קטע מפורסם מאוד מאוד, שמנגנים אותו בכל הכלים וגם בפסנתר בארבע ידיים.